פוקר אומר. זה בגלל קרינת אורות הרם נהריים, על יערות העולם. החברים לנשק מודאגים. יהובה! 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 יהובה מוחד עם אותה, שנמלו בהפעה ולפיח. ונעלם מול עיניו של פוקר. ונמדי ישר. למלכת ישראל לא נחוץ עוד דבר. בכדי להצמיח זרועותיה ביערות הים התיכון. הידיים שלי נתפח פולשה מהתרגשות. מכוח פסמים מסתחרר בחלל החדר. הראש שלי מסתובב, גופים, נשיקות ונשימות מתמזגים בו בערבוביה. יואבי פוקר. עצים של הרגמה מסתרגים על הורים, חריצים של דם. הגוף שלי בוער. גבי פוקר! המלכה חוזרת על השמות, בצעקותיה האינסופיות. אברהם! יצחק! יעקב! רוחות הים התיכון מנשבות בתוך הבית. הזיה, הזיה. על קיר אחר, פוקר מצייר כבשנים ומחנות. הוא משנן את השמות, הוא משרפט על הקירות, קו מרושל, קו שמקיף את הכבשנים, ואת המחנות. קו אדומי לגבולות של מזרח רוסיה. הזיה. הזיה. אני מתנודד את הרגליה של המלכה, אני קורא על מרכאי, ומבלי מיסים, מצייר על האדמה כוכב דוד על זוהרו החיוור בגלקסיה. בעל כורחי השמות עולים על שפתיי. אברהם, יצחק, כמוקת ברק, בדיוק כמו מי ששב מלהתבונן בשמיים קפואים. אני שאלתי אם את מרגישה בסדר. כן, הכל בסדר. למה את שואלת? אני מביטה בעיניה ומגלה את התום הטבעי שלה, וגם היא מביטה בי, מבלי שתיזרק ממקום כלשהו, כמו שמביטה בעצים, בשוחות, או באנשים בקבוצות, כמו שמביטה בכל דבר מלא הוד, כאילו ממספרת את התרמילים הריקים בעיניי. כשהיא מביטה בי כך, אני תמיד חושבת שאולי היא נכנעה ליופיין של האלילות השוכנות בי, ושאולי זה יוביל אותה להתנסויות חדשות. הכרתי אותה בתקופת הטירונות הצבאית, היא בת 21, היא אוהבת את השמש של אחר הצהריים, And she's not gay. אני מוכרחה להודות שלפעמים אני מטילה ספק במשפט האחרון. לא שאני חושבת שהיא בעניין, אבל לפעמים אני מרגישה שבמפגש שלה איתי זה קצת שונה. כאילו כוח המשיכה הנשי שבי שכנע אותה שבסופו של דבר לשכב איתי לא יהיה התנסות כל כך שונה.